זלדון, מרדכי זלדון, שר הטקס היום של יש גבול, השביע אותי לפחות 10 פעמים שאני לא אדבר על הכיבוש. אז אני חושב שהוא ראה נכוחה נכון, בייחוד שאני אחרי שעתיים באמת, הוא ידע מה הוא מבקש. לכן אני אספר לכם על פגישה שלי עם בת לשבט הקומיאי, זה שבט מה שנקרא אינדיאנים של עם מקורי מקליפורניה, אזור קליפורניה של היום. אני משתדלת כשאני נוסעת לארצות הברית להיפגש עם בני עמים ילידים, העמים הילידים, מכל מיני סיבות. וזו הייתה אחת הפעמים הראשונות שניסיתי והצלחתי, אבל אחרי מאמצים גדולים. וישבנו באיזשהו בר בסן דיאגו, ושאלתי אותה למה כל כך קשה להגיע לאינדיאנים. הם קוראים לעצמם אינדיאנים גם כן, במין היפוך של היפוך, כמו פרחות. והיא אמרה לי, כי גם אותה היה לי מאוד קשה, זאת אומרת, התקשרתי אליה ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד ששידלתי אותה בסוף. והיא אמרה לי, כי נמאס לנו מכל האנשים האלה שבאים ומבלים איתנו וכותבים עלינו, הם כל מיני מאמרים ומחקרים מלומדים, ואז הם מתפרסמים ומקבלים כל מיני פרסים, והם ככה, אמרה. והרגשתי, זאת אומרת, שמעתי את זה גם באופן אישי, את מה שהיא אמרה, לא רק אנתרופולוגי. וכך שאלתי, בסדר, אז למה בסוף את כן הסכמת להיפגש איתי ולדבר? אז היא אמרה, אז היא ככה, צחקה צחוק גדול כזה, היה לה קעקועים ושתי צמות כמו שצריך, ולא כמשחק. והיא אמרה לי, כי אני עשיתי גוגל, גיגלתי, וראיתי שאת בשוליים ממש כמוני. אז הרגשתי כמובן את זאת אומרת, המחמאה הזאת איזנה את מה שהיא אמרה בהתחלה. ושהיא בעצם אמרה לי שלא רק המקום שלי והזהות האתנית שלי קובעת, אלא גם הבחירה באורח החיים וגם הבחירה במחשבה ובכעס. זאת אומרת שהכעס יכול להזיז קצת אותי מהמקום שאליו נולדתי למקום של השוליים. כמובן יש פה למה זה הדהד, למה הדברים שלה הדהדו אליי כל כך, כי אני כל הזמן, כאחת שכותבת ולא רק כותבת, זאת אומרת, מבקרת בשטחים, אלא אני חיה שם כבר 20 שנה, זאת אומרת, קודם בעזה והרבה יותר בגדה. אני כל הזמן חיה את החשש הזה ואת הידיעה הזאת שיש סכנה בכתיבה הזאת ובצורת הכתיבה שהלבן, הכובש, כותב עליהם. יש הסכנה של החפצון שלהם, של הפיכתם, הפיכת הפלסטינים לאובייקט, או הפיכת המדוקה שכותבים עליו לאובייקט, לאמצעי, למכשיר בשבילי. וזה דבר שתמיד מדריך אותי כשאני כותבת, איך לא ליפול בפח הזה. יש סכנה אחרת, הסכנה ההפוכה, והיא הזדהות יתר עם הקורבן, מכיוון שהוא קורבן. אני קוראת לזה, כפי שכמה מהחברים שלי יודעים, אני קוראת לזה הסכנה של הפלסטינואידיות. זאת אומרת של לתאר את המציאות ממש כאילו אתה או את פלסטיני, מהראייה שלהם, עם הסיסמאות שלהם ועם המילים השחוקות שלפעמים נאמרות מכיוון שכבר באמת אין מילים, מכיוון שזה כל כך קשה לתאר, אבל גם זה, גם הפלסטינואידיות, זה סוג של חפצון. זה סוג שמפרק את הבן אדם, שהוא במקרה קורבן, אבל מפרק את הבן אדם מהעצמיות שלו, מהיכולת שלו גם כן לפעול ולשנות. כי אין אף קבוצה מדוכאת שהיא רק מקבלת פסיבית של הדיכוי. היא גם יכולה וצריכה וחייבת לשנות את זה.
ובעצם בוויכוחים שלי עם פלסטינים, כשהם אומרים לי, אבל זה אתם שצריכים לשנות מכיוון שאתם החזקים, אני אומרת לא נכון. לישראל יש כל האינטרס להמשיך בסטטוס קוו הזה, מכיוון שאנחנו מרוויחים ממנו. לכם יש האינטרס לשנות אותו. לכן יותר הגיוני שהשינוי יתחיל מכם. וזה אחד הדברים שאני יותר ויותר ברור לי עם ההתקדמות של השנים וההתקדמות של הכיבוש וההתעמקות של הכיבוש, זה שבלי שינוי עצום באסטרטגיה הפלסטינית, לא נתחיל לראות שינוי. השינוי צריך להתחיל משם. אני לא אומרת שהם אחראים, כמובן שלא. אבל נקודת ארכימדס היא שם, באיזשהו מקום שהם ניסו. הם ניסו, וישראל בארמומיות רבה כל פעם ידע להזיז, וכל פעם ידע לתחמן אותם. אבל עדיין זה לא אומר שזה השתנה. ודיברתי לנה על מרי אזרחי, כל עוד הציבור הישראלי ירוויח מהכיבוש, אין סיכוי למרי אזרחי. זאת אומרת, גם נכון, יש אנחנו כמה האנשים שפעילים, אבל בשביל שהמרי האזרחי הזה יהדהד, צריך להתחיל להפסיד מהכיבוש הזה. וזה ייתכן כמובן רק אם תהיה שרשרת, ואת השרשרת של פעולות נגד המרוויחים מהכיבוש, שזה כולנו, ואת זה יכולים לדעתי להתחיל לפתוח בסוג אחר של פעילות, של מרי אזרחי פלסטיני. זה קודם כל צריך לקרות. זה עוד רחוק, מכיוון שאין האמונה בהנהגה, ויש להם כמה הנהגות, ויש להם כמה אסטרטגיות, ויש בלבול גדול בהרבה דברים, אבל הדברים האלה יתעצבו ויקחו זמן, אבל הם יתעצבו והם יקרו. ובזמן הזה, אנחנו גם, בזמן הזה אנחנו גם צריכים לחשוב גם על העתיד שלנו. ואיך לשכנע את הפלסטינים, כמו שידעו השחורים, ה-ANC בדרום אפריקה, שכן, אנחנו מתנחלים ובני מתנחלים, לא רק בגדה. גם פה אנחנו מתנחלים, אבל אנחנו גם הפכנו ילידים באיזשהו מקום, גם אנחנו בני המקום הזה. ול-to undo history, זאת אומרת לחזור ל-48, זאת אומרת לחזור למין טרום 48, ולשנות לגמרי את המציאות, להחזיר את המציאות למה שהיא הייתה או למה שהיא הייתה בחלומות, זה אולי יכול לקרות, אבל בכל כך הרבה דם, שהשאלה היא בשביל מה זה כדאי. דם גם של פלסטינים וגם של, אפילו יותר משל היהודים. אז זה אחד הדברים שלמדתי מ-20 שנה לחיות בין פלסטינים, זאת אומרת, אולי זאת הפלסטינואידיות שלי, שאני גם מרשה לעצמי לבקר את הפלסטינים ולבוא בתביעות אליהם, אני לא אומרת שאחרים לא, אבל אני, מכיוון שאני חי, אני מרשה את זה יותר בחופשיות, מה שכמובן מעורר כעס בקרב כמה מהאנשים, כמה מהפלסטינים, ואצל אחרים הם מקבלים את זה בשמחה. אחד הדברים שאני רואה שזה לא פחות מתבטא בכתיבה, יותר בחיים שלי, זה באמת לדבר על עוד יסודות לקיום שלנו פה, שזה לא רק תוצאה הטבעית והאוטומטית של תנועה קולוניאלית בחברה, באירופה קולוניאלית, שצמחה מתוך אירופה קולוניאלית, אבל שאי אפשר להפריד את הקמתה של מדינת ישראל, זאת אומרת, הצלחת הציונות, מהנאציזם, מההיסטוריה הזאת של אירופה. אי אפשר להפריד. וכשפלסטינים אומרים לי, אז מה זה אשמתנו? אני אומרת, אז מה אשמת האינדיאנים בסן דיאגו, שכל מיני לבנים ברחו מהמערב, מאירלנד, כי היה רעב באירלנד. אין לזה סוף. ואם רוצים להסתכל קדימה לעתיד, אז יש באמת קבוצות כמו יש גבול, ועוד המון קבוצות אחרות שבעצם
איתן ובזכותן אני מרגישה שאני לא לבד כשאני יושבת מול המחשב וכותבת עם הדדליין ועם הטלפונים מהמערכת, ואני מרגישה שאני כותבת גם בשבילם, גם בשביל המידע, אבל גם הודות להם. ואלה הם באמת הרבה הקבוצות האלה. מעטים, בסדר, אבל עושים עבודה, אני יכולה להגיד בפירוש, עבודה שהיא יסודית מאוד וחשובה מאוד. זה נשי מחסום וואץ', עם ההסתרפויות שלהם, הקבוצה שהולכת לבתי המשפט, אנשים שעדיין הולכות למחסומים, מה שאני קוראת הסבתות, אלה שהן יכולות בחמש או שש בבוקר להתקשר לאיזה מפקד ולטרטר אותו בשאלות, עד שהוא בסוף מבטא רק בגלל הנדנוד הזה. אז יש כמה נודניקיות כאלה שעוסקות למשל עם היתרים. למה פועלים לא מקבלים היתרים? היתרי עבודה. זאת לא עבודה צדקה בכלל, זאת עבודה פוליטית לאילה ולאילה. ויש את האיוש. החבר'ה איזה קובץ של... קובץ של משוגעים לדבר, שנוסעים כל שבת לדרום הפרוע עם המתנחלים הפרועים, כדי לעבוד יחד, לראות את הצון יחד עם תושבי הכפרים שם, וללכת איתם לאדמות ולהגן עליהם. זה לא נכון להגן, הם לא כאלה גיבורים גדולים, זאת אומרת מבחינה זאת, לא כאלה מצ'ואים, אבל לפחות בנוכחות שלהם להיות איזשהו חיץ, או לפחות להכריח את הצבא והמשטרה, לא... זאת אומרת, להזכיר להם איזה שהם גבולות. יש את הרבות שעובדים גם... שעובדים הרבה בכל מיני שדות ובתוך ישראל פרופר, ומוכיחים את ההמשכיות לצערנו בין הקולוניאליזם של היום, בין המעש הקולוניאלי שבגדה המערבית, לבין הקולוניאליזם שנמשך עד היום והנישול שנמשכים עד היום בתוך ישראל. הרשימה הזאת מאוד ארוכה, העבודה המדהימה של בצלם, עבודת המידע, העבודה הנהדרת שלהם כשהם נתנו את המצלמות לאנשים. הייתי במישהי בחברון שנפגשתי, אחת מהמתנדבות של בצלם, דתייה מאוד וקרוב משפחה שלה הוא אסיר של הג'יהאד האיסלאמי, זאת אומרת לא מאלה שבעד באופן טבעי, זאת אומרת, לא אלה שיצאו מהמפלגה הקומוניסטית הפלסטינית, שזה טבעי להם לעבוד עם יהודים. והיא אמרה לי, וואלה, את יודעת, מאז שיש לי את המצלמה, אני שמתי לב שהמתנחלים האלה מפחדים מהמצלמה יותר מאשר מרובה. התיעוד הזה, הוא לא ביטל את הכיבוש כמובן, הוא לא הפך את הכיבוש, הוא לא עצר את הכיבוש, אבל הוא נותן כוח לאנשים... ובעצם מוכיחים זה אחד הדברים שאני אומרת, סך הכל למה אני מדייקת? מכיוון שאנשים נותנים לי מידע מדויק. אז בסדר, פה מפריזים, שם מפריזים, אבל באופן בסיסי אנשים לא ממציאים, אנשים אומרים את מה שקורה, והם המנתחים והמתעדים הכי שקדנים והכי מומחים של הכיבוש הישראלי ושל הכובש הישראלי. אבל לא מאמינים לערבים, כי הם משקרים. המצלמות הן אחת הדרכים היו בשביל להוכיח כמה אמת וכמה דיוק יש בעדויות של הפלסטינים לאורך כל השנים, לא רק עכשיו. יש כמובן שוברים שתיקה נהדרים. לפני שנתיים כשהלכנו עם יהודה שאול לראיין כמה מהחיילים שהשתתפו במלחמת 2008-9, כבר מרוב מלחמות אני לא מספיקה לכתוב את כל מה שיש. אז אחרי אחת השיחות הוא נכנס לאוטו ואמר, טוב, אין ספק, מקומנו בגיהנום מובטח. אחרי כמה חודשים הלכתי לתעד, וזה אחד הדברים שאני, הכי קשים לי, כי לא עשיתי את זה בסוף, את התלאות של נבי סמואל. זה הכפר נבי סמואל שאני... נתקעתי בכתיבה על זה מכל מיני סיבות, ושאלה אותי אחת מהאנשים שם שנאבקת במשך שנים, חוסניה,
נאבקת במשך שנים נגד כל הניסיונות של כל ספסרי האדמות והמנהל האזרחי לגנוב לה את האדמה, לגזול לה את האדמה, כי הרי אם אתם יודעים זה שטח אסטרטגי מצפון מערב לרמלה, וזה בדיוק המשלט האחרון שצריך לסלק ממנו את האנשים כדי שהאזור הזה יהיה לגמרי ערב ריין. והיא שואלת אותי ככה, זה היה רמדאן, והיא שואלת אותי, תגידי, את מאמינה באללה או באלוהים, לא משנה? ואחד הדברים שלמדתי מ-20 שנה של חיים בקרב הפלסטינים, שקשה מאוד להגיד ישר, לא, אני לא מאמינה. ה-99% מהפלסטינים, זה נשמע להם כמו אלבון, אם תגידו שזה, אתם לא מאמינים באלוהים. הם יודעים שלא מאמינים, שאנחנו לא, שמי ש... אבל אי אפשר להגיד את זה. עכשיו, אני קצת קשה לי לשקר, אומרת, עוד לא למדתי לשקר, אז אני לא יודעת איך להגיד לה, אז אני מספרת לה את הסיפור עם יהודה שאול, ומה שהיא אומרת, ומה שהוא אמר לי. אז היא אומרת לי, אני מבינה, את לא מאמינה באללה, אבל את מאמינה בגיהנום. הסיפורים האלה, זה אחד האוצרות באמת של לחיות עם הפלסטינים ולאסוף את כל הפנינים והרגעים האלו שהופכים אותם לא לאובייקט, אלא מאוד לסובייקט, ושבעצם אני יכולה להגיד שהגיבורים האמיתיים זה הם. כי זה כיבוש, הכיבוש שלנו מאוד נכלולי. השליטה שלנו היא מאוד נכלולית ומאוד... מרושעת, אני לפעמים מרגישה שהם ישבו, עכשיו תסלחו לי, הזקני ציון ישבו יחד ואמרו, איך אנחנו נעשה קולוניאליזם שיעבוד? ואחד הטריקים הוא לא להיות צמא דם, זה מוזר אולי אחרי כל המלחמות וכו', אבל אחד הכישרונות של הכיבוש הזה הוא שהרצח הוא לא מטרה והוא לא... כמו שכתב ז'ילבר אשכר בספר מאוד אמיץ שלו על הערבים והשואה, הוא כתב, באלג'יר הצרפתים הרגו הרבה יותר אלג'יראים מאשר אי פעם הציונות הרגה בקרב הפלסטינים. זאת אומרת, הגדולה, אם מותר לי להגיד, של הכיבוש שלנו היא לא בזה. וצריך באמת המון גבורה והמון בשביל להישאר שפויים עד כמה שאפשר. לפעמים אנחנו מרגישים גם עם החברים הפלסטינים שלי שזה דבר שקצת הולך לאיבוד. אבל דווקא שמעתי עכשיו בדרך מרמלה, שמעתי בדרך מישהו שאני מכירה, טלל עוקל, שהוא לשעבר היה בחזית העממית, מהכותבים של החזית העממית, שאמר בעצם, ולכן אני יכולה להגיד את זה בצורה כל כך חדה, הוא אומר, קודם כל אנחנו צריכים לשנות את המאבק שלנו, את ההתנהגות שלנו, הפלסטינים. אמר את זה ברדיו בכל פלסטין, ושמחתי, הנה, על אף שיש שם נטייה קצת מפייניקית של שנות ה-50, בכל זאת הוא אמר את הדברים האלה, ושהוא אמר, אנחנו לא מוכנים לעוד, פחות או יותר בצורה הזאת, לא מוכנים לעוד מלחמה, שהיא בעצם נובעת רק בגלל הבעיות הפנימיות של הפלסטינים. הכיבוש הוא נורא וכו', אבל אנחנו לא יכולים לעמוד בעוד מלחמה שהיא נובעת רק מהסכסוכים הפנימיים בין הפלסטינים. אני בטח שכחתי את הרופאים ואת רבנים. רבנים זה גם כן אחת מהקבוצות הכי אהובות עליי לזכויות האדם. ועורכי דין פרטיים של פעם שלמדתי מהם. מישהי מהם יושבת פה עכשיו, תמר, ותמר פלג, שהרבה למדתי ממנה בעבודה. ועורכי הדין שפעילים היום, גבי לסקי, נרי רמתי, איתי מק, המון שמות, אביר בקר, דרור אתקס למשל, דרור אתקס... כשאני עולה איתו ביחד על הג'יפ שלו, או שיש לו, ונוסעים, אני צוחקת, הוא נראה כמו, אני אומרת לו גם,
אתה כמו מתנחל או, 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 או מפקד, יותר נכון, מפקד יחידה או משהו, שמשהו יתקלקל להם בפירמות או, ב, או בתכנות, שזה איזשהו, משהו בצ'יפ יתקלקל, זה דרור אדקס. וכולנו שותפים, ויחד איתכם כמובן יש גבול, ואנרכיסטים, ו... הנה, כולנו, אנחנו בסך הכל, ולזה למה הזכרתי באמת את הבת לשבט הקומיאי, כי אנחנו גם כן איזשהו שבט. ולכן אני מודה כאן על ההזדמנות הזאת ש... אמנם השבט לטוב ולרע, והרע הוא שאנחנו מעט, והרע הוא שהוא קצת יותר מדי אשכנזי ובטח יהודי, כפי שאני רואה. וכמובן גם אנחנו לא עצרנו את הכיבוש, להפך, הכיבוש שסגסק מכיוון שזקני ציון תכננו יפה מאוד ויודעים יפה מאוד איך לתכנן אותו, וגרמו לרוב הציבור הישראלי להרגיש טוב עם הכיבוש כי הם מרוויחים מהכיבוש, אבל בכל זאת אנחנו לא יכולים לדעת מה היה לולא היינו פעילים, אם זה לא היה יותר גרוע. ובכל זאת העבודה הזאת, וזה לא, ושוב, העבודה הפוליטית של רבים מאיתנו, של השבט הזה, ושלא כולו פה, כמובן, בכל זאת חשובה לפלסטינים במאבק שלהם, במאבק הגיבור שלהם, בגבורה שלהם, מול הנכלוליות שלה והרשעות של המפעל הנישול הישראלי. וכמובן אני מרגישה בת מזל מאוד, שאני יכולה לתרגם את החינוך שלי הפוליטי ואת הטמפרמנט הפוליטי שלי והאידיאולוגיה שלי והמחשבות שלי, לתרגם את זה במשהו שמשתלב עם העבודה, והודות לעיתון הארץ, לעיתון הארץ ול... לאורחים שלי שנותנים את החופש בכל זאת, למרות כל הקשיים לפעמים המרחק הגדול שיש בין שוקן לבין רחוב שוקן, אני מתכוונת, לבין הגדה ולבין עזה. ובייחוד אני יכולה להגיד את להזכיר את האורחי החדשות שלי, את מרון רפופורט, את אבי זילברברג, את נועה לנדאו, את האורחים הראשיים דוב אלפון ואלוף בן, שאני יודעת באיזה קשיים ומול מה הם עומדים בשביל לתת את החופש הזה, ויחד הודות לחובה, כמו שאתה אומר עמוס, זה החובה שלך כמוציא לאור, החובה הטבעית, וגם סך הכל החובה הטבעית שלי כמי שכותבת בעיתון הארץ. ושוב, תודה לכם השבט ותודה ליש גבול.